שלום, בסרטון הבא אנחנו נתרגל את חוק הפילוג וחוק הפילוג המורחב, אז בוא נתחיל. שאלה ראשונה, 7 כפול 2x מינוס 3, אנחנו צריכים לפלג, אז אנחנו מכפילים את 7 כפול 2x, ו-14x, ו-7 כפול מינוס 3, שזה מינוס 21, הנה, פילגנו, סוגריים. אותו דבר עכשיו, 5 כפול x מינוס a בסוגריים. וחמש כפול x, 5x, ועוד 5 כפול מינוס a, זה מינוס 5a. יפה, תרגיל שלישי, סליחה. x כפול x מינוס 8 בסוגריים, אז x כפול x זה x בריבוע, x כפול מינוס 8 זה מינוס 8x. תרגיל רביעי. x כפול x ועוד y בסוגריים, x כפול x זה x בריבוע, ועוד x כפול y זה x כפול y. פשוט מה זה נשמע? נמשיך, 5, x ועוד 1 כפול x מינוס 3, זה סוגריים כפול סוגריים, זה חוק הפילוג המורחב, מתחילים עם הדייג הראשון, x כפול x זה x בריבוע, x כפול מינוס 3 זה מינוס 3x. שכים עם הדייג השני, 1 כפול x זה x, ועוד 1 כפול מינוס 3 זה מינוס 3. אוקיי, תרגיל שישי, עוד פעם חוק הפילוג המורחב, y כפול 2x, דייג ראשון זה 2xy, y כפול מינוס 3 זה מינוס 3y. דייג שני, 3 כפול 2x זה 6x, 3 כפול מינוס 3 זה מינוס 9. תרגיל שביעי, עוד פעם חוק הפילוג המורחב, y כפול y זה y בריבוע, והדייג הראשון, y כפול מינוס 3 מינוס 3y. דייג שני, 3 כפול y זה 3y, 3 כפול מינוס 3 זה מינוס 9. שימו לב שכך אנחנו יכולים לצמצם, כך הסתכלתי על זה בתרגילים הקודמים, אבל אני צמצמתי, אז סך הכל נשאר y בריבוע מינוס 9. תרגיל שמיני, עוד פעם חוק הפילוג המורחב, ושימו לב שזה גם כנוסחת הכפל המקוצר, ואני יכול לעשות פילוג x כפול x, x בריבוע x כפול 3, 3 כפול x, 3 כפול 3, כי זה... הרי זה חוק הפילוג, אבל אני גם יכול לכתוב את זה בתור x ועוד 3 בריבוע, זה x ועוד 3 כפול x ועוד 3, ונוסחת הכפל המקוצר זה בריבוע, x בריבוע, והראשון בריבוע, ועוד פעמיים x כפול 3, שזה 6x, ועוד 3 בריבוע, כן? זה מה שנקרא a בריבוע, ועוד 2ab, ועוד b בריבוע. זה a ועוד b בריבוע. שימו לב לשפת הכפל המקוצר, אבל גם אם תעשו את זה בפילוג זה יצא, אבל כדאי כבר להתחיל להכיר את נוסחת הכפל המקוצר. אותו דבר פה, x מינוס 3 כפול x מינוס 3 זה x מינוס 3 בריבוע, אפשר לעשות את זה פילוג מורחב, או אם נוסחת הכפל המקוצר זה a בריבוע, x בריבוע, מינוס 2ab, מינוס 2 כפול x כפול 3 זה מינוס 6x, ועוד b בריבוע, ועוד 9. אוקיי, תרגיל ל-10, כאן שימו לב שמינוס כפול x מינוס 3 זה כמו מינוס 1 כפול x מינוס 3, אם אנחנו פותחים את זה עם חוק הפילוג, זה מינוס 1 כפול x, זה מינוס x, ומינוס 1 כפול מינוס 3, זה ועוד 3. הלאה, תרגיל 11. 7 כפול x ועוד 1 מינוס x מינוס 3, פה נחזיר כמו מקודם, נכניס פה 1 בעצם, אז בוא נראה, 7 כפול x זה 7x, ועוד 7 כפול 1 זה 7, מינוס 1 כפול x זה מינוס x, מינוס 1 כפול מינוס 3 זה פלוס 3, בואו ככה נצמצם, זה יוצא לנו 6x, ועוד 10.
כינסתי איברים אלה ואלה. אוקיי, תרגיל 12, כאן יש לי פילוג מוחה וכאן עוד פעם מינוס 1. אז בוא נראה, 2x כפול x זה 2x בריבוע, 2x כפול 1 זה בעוד 2x, 1 כפול x זה x, 1 כפול 1 ועוד 1, מינוס 1 כפול 2x זה מינוס 2x, מינוס 1 כפול מינוס 5 זה פלוס 5, סך הכל זה יצא לי ככה, 2x בריבוע, אין לו עם מי להתכנס, 2x מינוס 2x זה 0 ועוד x זה ועוד x, 1 ועוד 5 זה 6. יפה. תרגיל 13. אוקיי. כאן פילוג מורחב. 2x כפול x בריבוע זה 2x בשלישית. 2x כפול מינוס 1 זה מינוס, סליחה, מינוס 2x. 3 כפול x בריבוע, כמו שזה נשמע, 3x בריבוע. 3 כפול מינוס 1, מינוס 3. עוד פעם יש לי פלוס משהו סוגריים, זה כמו 1 כפול, אז זה עוד 1 כפול x, אז זה ועוד x, ועוד 1 כפול מינוס 5, מינוס 5. עוד פעם אפשר לכנס את זה, אז 2x בשלישית לבד, 3x בריבוע לבד, אין עוד מישהו, מינוס 2x ועוד x זה מינוס x, מינוס 5 מינוס 3 זה מינוס 8. אוקיי, שתרגיל 14. מינוס 1 כפול x בריבוע זה מינוס x בריבוע, מינוס 1 כפול מינוס 1 פלוס 1, 3 כפול 2x זה 6x, 3 כפול מינוס 5, סליחה, מינוס 15. אפשר גם פה נכנס מינוס x בריבוע ועוד 6x מינוס 14. יפה. תרגיל 15. צריך את הכפל המקוצר, אז יש לי פה a מינוס b בריבוע זה a בריבוע, מינוס 2ab, אז זה מינוס 12x, מינוס 2 כפול x כפול 6 זה מינוס 12x, ועוד b בריבוע זה ועוד 36. אוקיי, תרגיל 16. 3a ועוד 2 בריבוע זה a ועוד b בריבוע זה a בריבוע, שזה 9a בריבוע, כי 3a בריבוע זה 3 בריבוע כפול a בריבוע זה 9a בריבוע, ועוד 2ab אז זה ועוד 2 כפול 3a כפול 2 אז זה יוצא ועוד 12a, ועוד 2 בריבוע זה ועוד 4. a פלוס b כפול a מינוס b זה a בריבוע מינוס b בריבוע, זה a בריבוע במקרה הזה מינוס b בריבוע זה מינוס 4. פה אפשר לכתוב את זה בסגנון של 2x בריבוע מינוס 7a, פשוט להחליף אותם בתוך סוגריים בריבוע, ואז אני שם לב שזה מהסגנון a מינוס b בריבוע, שזה a בריבוע, 2x בריבוע, כל זה בריבוע זה 4x ברביעית, זה 2 בריבוע שזה 4 כפול x בריבוע בריבוע שזה x ברביעית, ועוד 2, מינוס 2ab אז זה מינוס 2 כפול 2 זה 4 כפול 7 מינוס 28 x בריבוע a, כן? זה מינוס 2ab, x בריבוע a, 2 כפול 7, 4, זה כפול 2, 28, מינוס 2ab, אוקיי. ועוד b בריבוע זה ועוד 7a בריבוע זה 49, שזה 7 בריבוע, b בריבוע, נקרא לזה a בריבוע. אוקיי, הלאה. עוד פעם, a פלוס b כפול a מינוס b זה a בריבוע, אז זה 3m בריבוע, שזה 9m בריבוע, מינוס b בריבוע זה מינוס 4 בריבוע זה מינוס 16. עוד פעם, a מינוס b בריבוע זה a בריבוע, 9a ברביעית, כי זה 3 בריבוע זה 9, a בריבוע בריבוע זה a ברביעית, מינוס b בריבוע זה 2 חלקי x בריבוע זה 4 חלקי x בריבוע. 4 זה 2 בריבוע, x בריבוע זה x בריבוע. אוקיי. עוד פעם, a מינוס b כפול a פלוס b זה
כן, יכול לכתוב את זה הרי 5x בריבוע פלוס 7 כפול 5x בריבוע מינוס 7 a פלוס b, a מינוס b. אז a בריבוע זה 25 שזה 5 בריבוע, x ברביעית שזה x בריבוע בריבוע, מינוס b בריבוע שזה מינוס 49. הלאה. a מינוס b בריבוע ועוד a פלוס b בריבוע. a מינוס b בריבוע זה a בריבוע, x בריבוע, מינוס 2ab, מינוס 2 כפול 6 כפול x, מינוס 12x, ועוד b בריבוע, ועוד 6 בריבוע שזה 36, a פלוס b בריבוע, סימן פלוס, זה a בריבוע, x בריבוע, ועוד 2ab, ועוד זה 2 כפול x כפול 4, זה ועוד 8x, ועוד b בריבוע זה ועוד 16. כשאני אחבר אותם, x בריבוע ועוד x בריבוע זה 2x בריבוע, מינוס 12x ועוד 8x זה מינוס 4x, 36 ועוד 16 זה ועוד 52. אוקיי, תרגיל 23. a ועוד b בריבוע זה a בריבוע, ועוד 2ab זה ועוד 4a, זה היה 2 כפול 2 כפול a, ועוד b בריבוע זה ועוד 4. וכאן יש לי, בוא נעשה ככה, מינוס, עכשיו יש לי את הסימן הזה מינוס, ופה זה a מינוס b כפול a פלוס b, אז אני אשים את זה בסוגריים. a מינוס b כפול a פלוס b זה a בריבוע, מינוס b בריבוע זה מינוס 64, 8 בריבוע זה 64. עכשיו זה a בריבוע ועוד 4, a ועוד 4, אני מעתיק. מינוס, לפני זה זה עם חוק הפילוג, מינוס a, מינוס 1 כפול a בריבוע זה מינוס a בריבוע. מינוס 1 כפול מינוס 64 זה פלוס 64. שימו לב שה-a בריבוע וה-a בריבוע מתצמצמים, יצא לי 4a ועוד 68, כי 4 ועוד 64 זה 68. הלאה. 4 כפול a ועוד 3a מינוס 3. אז נכתוב ככה, 4, פה יש לי a פלוס b, a מינוס b, אז a בריבוע מינוס b בריבוע, 3 בריבוע זה 9. פה יש לי מינוס 2 כפול, בוא נפתח את a מינוס b בריבוע קודם כל, כי חזקה קודמת לכפל. אז a מינוס b בריבוע, זה מסוגריים, כן, מסוגריים קודמים לכפל, זה a בריבוע מינוס 2ab, אז זה מינוס 2 כפול a כפול 2, זה מינוס 4a, 2ab, ועוד b בריבוע, ועוד 2 בריבוע, זה ועוד 4. עכשיו, עם חוק הפילוג, 4 כפול a בריבוע, זה 4a בריבוע, 4 כפול מינוס 9 זה מינוס 36, מינוס 2 כפול a בריבוע זה מינוס 2a בריבוע, מינוס 2 כפול מינוס 4a זה ועוד 8a, מינוס 2 כפול 4 זה מינוס 8. סך הכל זה עושה 4a בריבוע מינוס 2a בריבוע זה 2a בריבוע, 8a לבדו, מינוס 36, מינוס 8, מינוס 44. הלאה, תרגיל 25. 2 כפול 5x מינוס 1 בריבוע, אז בוא נראה, זה 2 כפול a מינוס b בריבוע זה 25x בריבוע, מינוס 2ab אז זה מינוס 2 כפול 1 כפול, מינוס 2 כפול 5x כפול 1 אז זה מינוס 10x, ועוד b בריבוע זה ועוד 1, מינוס, בוא נפתח את זה עם חוק הפילוג המורחב, זה 2 כפול 1 זה 2, 2 כפול מינוס 5x זה מינוס 10x, מינוס 10x כפול 1 זה מינוס 10x, מינוס 10x כפול מינוס 5 זה 50, מינוס 5 כפול מינוס 10 זה 50, x כפול x זה x בריבוע. עוד נפתח, אז 2 כפול 25x בריבוע זה 50, סליחה. אה? 50x בריבוע מינוס 20x ועוד 2 מינוס, כן, זה היה, עשיתי בחוקה פילוג
אותו דבר אני אעשה פה עם מינוס 1 כפול חוק הפילוג על כולם פה. מינוס 1 כפול 2 זה מינוס 2, מינוס 1 כפול מינוס 10 זה פלוס 10x, מינוס 1 כפול מינוס 10x זה פלוס 10x, מינוס 1 כפול מינוס כפול 50, x בריבוע, סליחה, זה מינוס 50x בריבוע. זה אני רואה מצמצם עם זה. מינוס 20x מצמצם עם 10x ו-10x, ו-2 מצמצם עם מינוס 2, סך הכל זה יוצא 0. מעניין. טוב, עכשיו בוא נשלים, סליחה, כאן עלה קצת בלגן. פעם בה אני ארחיב את המקום שאני יכול לכתוב. שלם על פי נוסחאות הכפל המקוצר. אז a ועוד b בריבוע זה a בריבוע, ועוד 2ab זה 2 כפול a כפול 5b זה 10, 2 כפול 5 זה 10 ab, מה שכתוב פה, ועוד b בריבוע זה ועוד 25 b בריבוע. 5 בריבוע זה 25, b בריבוע זה b בריבוע. הלאה, 27. כאן הם אומרים לי 3a מינוס משהו, 3a פלוס משהו, וזה יוצא מינוס 4x בריבוע. אז בוא נראה, זה a מינוס b כפול a פלוס b, זה a בריבוע, 3a בריבוע, שזה בעצם אומר לי 3 בריבוע זה 9, a בריבוע זה a בריבוע, אז זה 9 a בריבוע מינוס b בריבוע. אז אני צריך להבין מה בריבוע ייתן 4x בריבוע, 2x כמובן, 2 בריבוע זה 4, x בריבוע זה 4. אוקיי, עכשיו יש לי a מינוס b, כל זה בריבוע, זה a בריבוע, שמנקה זה 5x בריבוע בריבוע, זה 5 בריבוע זה 25, x בריבוע זה x ברביעית, מינוס 2ab, אז זה מינוס 2 כפול 5x בריבוע, זה מינוס 10x בריבוע, ואני אמור להגיע למינוס 20x בריבוע a. אז אם יש לי מינוס 10x בריבוע, ואני רוצה להגיע למינוס 20x בריבוע a, אני צריך להכפיל את זה ב-2a. כן? 2 כפול 5 כפול 2 זה 20, x בריבוע כפול a זה x בריבוע a, עם המינוס על המינוס 2ab, אז בסדר. ועוד b בריבוע זה ועוד 4a בריבוע, ועוד 2a בריבוע זה 2 בריבוע זה 4, a בריבוע זה a בריבוע, אז אני אסתכל כפל לקוצר הזאת. 29, יש לי a פלוס b בריבוע. אני רואה שהראשון זה 9 a בריבוע b בריבוע, אז והאחרון זה 16 a בריבוע x בשישית. אז מה, אני יודע שהנוסחה היא a בריבוע ועוד 2 ab ועוד b בריבוע. מה בריבוע ייתן 9 a בריבוע b בריבוע? כמובן 3 ab. 3 בריבוע זה 9, a בריבוע זה a בריבוע, b בריבוע זה b בריבוע. אז זה 3 ab. מה בריבוע ייתן 16 a בריבוע x בשישית? אז זה 4. 4 בריבוע זה 16, a, ו-a בריבוע זה a בריבוע, ו-x בשלישית, כי x בשלישית בריבוע, לפי חוקי חזקות, זה x, 3 כפול 2, זה x בשישית, מה שאני רוצה. בוא נראה רק שזה מסתדר לנו, כן, 16a בריבוע x בשישית, סבבה, מה כאן צריך להיות באמצע? צריך להיות 2ab, זה 2 כפול 3 כפול 4. זה 8 כפול 3 זה 24, a כפול a זה a בריבוע, b, אין עוד b זה b, x בשלישית זה x בשלישית, זה שתי ab. אוקיי, 30, כאן יש לכם דרך אגב את הפתרונות שהם כתובים סופיים, זה תסתכלו בתרגילים. 30, יש לי a מינוס b בריבוע, והראשון זה a בריבוע, זה 4a בשישית b בריבוע. מה בריבוע נותן 4a בשישית b בריבוע? כמובן שזה 2a בשלישית b, כי 2 בריבוע זה 4, a בשלישית בריבוע זה a בשישית, כן, אני מזכיר לכם, תראו כחזקות, b בריבוע זה b בריבוע. ואז יש לי מינוס 2ab, וזה יוצא 24, אז מינוס 2 כפול 2 זה מינוס 4, שיהיה מינוס 24, אני צריך להכפיל את זה ב-6. ואז צריך להיות
כן, זה שתי, מינוס שתי AB, אז זה מינוס 2 כפול 2 כפול 6 זה מינוס 24, A בשלישית זה בדיוק מה שכתוב פה, ופה כתוב B בשלישית, לי יש לי כאן B, אז מה אני צריך להכפיל טוב שקבל B בשלישית? B בריבוע. אז בואו נראה באמת שיש מינוס 2 AB נותן מינוס 24 A בשלישית, B בשלישית, מינוס 2 כפול 2 זה 4, זה מינוס 4 כפול 6 זה מינוס 24, סבבה, A בשלישית סבבה, B כפול B בריבוע זה B בשלישית, מצוין. רק פה צריך להשלים, שימו לב שזה צריך להיות ועוד B בריבוע, 6 B בריבוע בריבוע זה 36, זה 6 בריבוע, B בריבוע בריבוע זה B ברביעי, כן? שוב, פירוק החזקות. זהו, כאן אנחנו סיימנו, שיהיה לכם הרבה בהצלחה.